שלום, היום אנחנו נסביר איך מכניסים מקרר 5 דלתות של שער על כל גווניו, כל הדגמים שלו למצב שבת. איך אנחנו עושים את זה? יש לי כאן בצד שמאל את לוח הפיקוד, לחיצה אחת על הכפתור של המעוין, על התת של המעוין, זה נגיעה אחת קטנה, כן? עוד נגיעה נוספת ועוד נגיעה נוספת. אני לוחץ את המעוין, לאחר מכן לוחץ על החץ השמאלי, לחיצה אחת ארוכה. אני לא עוזב, משהו כמו בערך 10 שניות, אולי פחות לפעמים. יפה לי בעצם המספר הזה 5.40, למען האמת זה 10.40, זה שבת 40 שעות. אם נפתח את הדלת של המקרר, אנחנו נראה שבעצם המקרר ללא אור. אם אני רוצה לבטל מצב שבת, לחיצה אחת על הלחצן של המעוין, זה טאץ', לא בכוח, נגיעה אחת קטנה, אני מבטל את מצב שבת. עכשיו, יש לי אופציה להכניס למצב שבת ל-80 שעות, אם זה מצב שבת וחג, לחיצה אחת על הלחצן של המעוין, עוד לחיצה נוספת. יש לי את החץ הימני, שימו לב, צד אחד לוחץ על המעוין, על החץ הימני אני לוחץ עכשיו, משהו בסביבות גם 10-15 שניות, לפעמים זה פחות, ואז אני רואה כאן בעצם את הספרה S80, שזה בעצם 80 שעות. אם אני לא אעשה שום דבר, בעוד 80 שעות המקרר יחזור למצב רגיל. אם אני רוצה לבטל מצב שבת, לחיצה על הלחצן של המעוין, לחיצה אחת ארוכה, ואז אני מבטל את מצב שבת. בהצלחה לכולם.